מקצה רביעי ואחרון, 200 מטרים סגנון חופשי לנשים יצא לדרך, ובמסלול מספר 4, השחקנית הבולטת עד כה באליפות הזאת, קטינקה הוסו, מהונגריה. יוצא בתיים, קטינקה הוסו כבר עם 4 מדליות זהב. אז בואו נשמע קצת מחיאות כפיים וקצת עידוד לשחקנית הנפלאה הזאת שהגיעה לישראל. פייט רציני בין שתי השחקניות האלו מסתובבת ראשונה, קטינקה הוסו עם 2015 with the best performance in Dubai. Now the winner of heat number 4. Time 153.39 representing Hungary. Tinka Osu. 153.39. And it just about all the score.